לכבוד הוא לי לעונג מיוחד לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, פרופסור צילה צוקרמן. פרופסור צילה צוקרמן היא מנהלת המכון ההמטולוגי אצלנו ברמב"ם. היא בוגרת בהצטיינות של בית הספר לרפואה שלנו בטכניון ובעלת תואר בוגר בביולוגיה. היא התמחתה במחלקה הפנימית בבית חולים כרמל, ובהמשך התמחתה בהמטולוגיה ב-University of Southern California בארצות הברית, עם התמחות נוספת בהשתלת מח עצם. היא חברת מכון המחקר של רמב"ם ומנהלת המעבדה לחקר הלאוקמיה. פרופסור צוקרמן יוזמת ומנהלת מחקרים רבים בתחום הלאוקמיה והשתלות לשד עצם, חלקם מחקרים של פאזה ראשונה וחלקם בפאזה שנייה ושלישית של המחקר. היא פרסמה מעל 100 מאמרים ופרסומים מדעיים בעיתונים מובילים בעולם וכתבה פרקים בספרי לימוד מקצועיים בתחום התמחותה. לביצוע מחקריה זכתה פרופסור צוקרמן במענקי מחקר תחרותיים ובמענקים ממקורות תעשייתיים רבים. פרופסור צוקרמן מרצה בפקולטה לרפואה, היא הנחתה ומנחה סטודנטים רבים בעבודות מחקר ועבודות גמר לתארים אקדמיים שונים, ומשמשת כיום כיועצת האקדמית של השנים הקליניות בפקולטה לרפואה. פעילותה הציבורית מדעית ענפה, היא יושב ראש וחברה בוועדות מקצועיות ארציות, היא סוקרת בקשות מחקר תחרותיות, היא סוקרת עבור עיתונים מדעיים בינלאומיים, היא מזכירת חוק ההשתלות בישראל וחברת ועד האיגוד ההמטולוגי ועוד ועוד. פרופסור צוקרמן פעילה בכנסים בינלאומיים בארץ ובחול, והיא מרצה מבוקשת בכינוסים אלה. ביקשנו ממנה להרצות בפנינו הבוקר, ונושא הרצאתה, אימונותרפיה תאית, שחר של יום חדש, פרופסור צוקרמן, בבקשה. פרופסור גלזר, תודה רבה על ההקדמה מחממת הלב, ותודה רבה על ההזדמנות להרצות בפורום המכובד הזה. אני רק רוצה ככה שחדי, באמת נושא ההרצאה זה אימונותרפיה תאית, וחדי העין יראו שהשחר של יום חדש הכוונה על השתקפות של מדינת ישראל, ועל כך אנחנו מקווים שיהיה. אז הנושאים שאני אחסה בהרצאה הזאת הם התפקיד של מערכת האימונית במלחמה בסרטן, מה זה אימונותרפיה תאית, והנושא של CAR T-cell תרפי בהווה ובעתיד. אז אם אנחנו מתייחסים לאימונותרפיה כנגד סרטן, אז הכוונה היא שימוש במרכיבים של מערכת החיסון, הן להילחם והן לעשות בוסטינג של מערכת החיסון, כדי שהיא תוכל להגיב יותר טוב כנגד תאי הסרטן. ואנחנו מחלקים את זה לאימונותרפיה שהיא אקטיבית, למשל שימוש בחיסונים, או בציטוקינים, או בצ'קפוינט אינהיביטור, או פסיב אימונותרפי עם שימוש במונוקלונל אנטיבודי, או אדפטיב סל תרפי. אם נתייחס רק למרכיב התאי של האימונותרפיה, אז אנחנו בעצם מדברים על תהליך שבו אנחנו נותנים תאים חיים לחולה, וזה שוב יכול להיות תהליך אקטיבי, כמו למשל חיסונים של תאים דנדריטיים, כמו שבוצע כבר פעם ברמב"ם במכון שלנו, או חיסונים פסיביים, שזה העברה של תאי T, שיכולים להיות תאי T נאיביים, או תאי T מהונדסים, אוטולוגיים או אלוגניים. אז אם נסתכל על מבנה מערכת החיסון, אנחנו רואים בעצם שמערכת החיסון יש לה שני מרכיבים עיקריים, אחד זה ה-innate, שמקורה, וזה קו ההגנה הראשון, שכוללת את הגרנולוציטים ונגזרותיהם, והאדפטיב אימיון סיסטם, שזה הלימפוציטים, ה-T, B ו-Natural Killer Cells. השחקן העיקרי במלחמה בסרטן הוא ה-T-Cell, ונסתכל רגע מה המהלך של ה-T-Cell. אז ה-T-Cell הזה נוצר בלשד העצם, הוא עובר לטימוס, שם הוא עובר מטורציה ראשונית בבחירה עם CD4 או CD8, ומצטרף אליו ה-T-cell רצפטור שנותן לו את הייחודיות שלו להכיר אנטיגן מאוד ספציפי. הוא נודד אחר כך לרקמות, ואם הוא פוגש את האנטיגן הוא הופך לתא אפקטורי, ואם לא, או גם אם תום התגובה האפקטורית, הוא הופך לתא זיכרון.
אז איך אתה T-Zer יודע להגיב כנגד אנטיגן? הוא יודע לעשות את זה כשהוא מקבל את התצוגה של האנטיגן, כפי שאתם רואים אותו פה באדום, דרך מערכת ה-MHC, ה-Major Histocompatibility Complex, או מה שאנחנו קוראים ה-HLA, אבל הוא לא יכול לעשות את זה רק בהיכרות הזאת בצורה יעילה, הוא צריך קוסטימולטורים כמו המולקולה הזאת שאתם רואים פה, כדי שהתגובה תצא לפועל בצורה ראויה. once התהליך הזה של ההיכרות קורה בצורה טובה, אז הציטוטוקסיק T-cells בעצם משחררים מולקולות של גרנזיימס ופרפורין, שגורמים להרס של תא המטרה, והפעלה של הפספס לייגן, שגורמת גם היא לאפופטוזיס של תא המטרה. כדי שהתהליך הזה יהיה מבוקר, אנחנו צריכים הרבה מאוד בלמים, וכדי לעצור אותו שלא יהיה התפשטות למקורות של רקמות שאנחנו לא רוצים. אז אמרנו שההיכרות הראשונה היא דרך הטיסר, הצפטור וה-MHC, ועם המשפעלים שלו, למשל ה-CD20 וה-CD40, אבל יש לנו גם כאלה שמונעים את ההיכרות, למשל ה-CTLA4, ה-LAG3 וה-TIM, כאמור, כל זה כדי לעשות את התהליך מוגבל בזמן או באזור. אם אנחנו נסתכל שוב מה הגורל של תא T-cell, אחרי שהוא פגש את האנטיגן שלו, אז הוא עובר מטורציה בכמה שלבים, עד שהוא הופך לאפקטור memory cell. מה שקורה לו באותם שלבים, הוא בעצם היכולת פרוליפרציה שלו יורדת, והיכולת האנטי-טומורלית שלו יורדת. תזכרו את זה, כי אנחנו תכף נדבר למה אנחנו בעצם יש לאנשים סרטן. אז בואו נראה מה התגובה התקינה שיש כשקורה תהליך סרטני. אז אם זה הטומור, הטומור משחרר אנטיגנים שמוצגים על ידי תאים מיוחדים, תאים מציגי אנטיגן, במקרה הזה הדנדריטים, ואליהם מגיעים תאי ה-T הייחודיים שמכירים את אותם מולקולות אנטיגן שאליהם הם אמורים להגיב. אלה שמגיבים עושים פרוליפרציה, נודדים חזרה לאזור של הטומור, ודרך ה-MHC מגיבים להרס של תאי הגידול. זה התהליך הטוב, אותו אנחנו רוצים שיקרה. אבל אנחנו יודעים שהתהליך הזה לא קורה באופן אופטימלי, ובסופו של דבר כן מתפתח הסרטן, וגם הסרטן גם בעקבות טיפולים הוא גם מתגבר לפעמים, ויש לנו שלושה שלבים שאנחנו מכירים בהתפתחות של הסרטן, שלב ראשון יש לנו אלימינציה של הטומור, כלומר, תאי ה-T באמת יודעים לזהות את האנטיגנים ופועלים נגדם. בשלב השני מתחיל תהליך שיווי משקל, ובשלב האחרון יש לנו אסקייפ של הטומור. למה יש לנו אסקייפ של הטומור? או שהתצוגה של האנטיגנים, אתם רואים הרבה פחות אנטיגנים מוצגים כרגע על ידי הטומור, הטומור יודע להוריד את התצוגה של האנטיגנים, יודע להוריד את זה גם את ה-MHC שלו, או שיש לנו בעצם ציטוקינים שהם אימונוסופרסיביים, או שיש לנו ביטוי של תהליכים שמשתקים את תאי ה-T, כמו הביטוי של ה-PDL1 וה-PD. אם אנחנו גם רואים את ההיסטוריה של התהליך הזה, מה הטיימליין של האימונותרפיה, זה בעצם מתחיל כבר ב-1890, כשקולי, דוקטור קולי מארצות הברית, שהוא היה כירורג אונקולוג, שם לב שכשיש לחולים שלו סרטן, אבל הם מפתחים במקביל זיהום, בעיקר זה היה אריסיפלס, הם ראו, הוא ראה ירידה בגידולים האלה. ואז הוא הכין תמצית מחיידקים, הזריק אותה למשהו כמו 800 חולים, וראה באמת שבחלק מהחולים יש תגובה. כלומר, once אתה מעורר את מערכת החיסון, יש גם תגובה נגד הגידול. התיאורים הבאים שיש לנו על משמעות מערכת הגידול, זה בעצם מההשתלות הלבניות, מה שאנחנו עושים בהשתלה, אנחנו נותנים תאי T בריאים של חולה שאמורים להכיר את מערכת החיסון, את תאי הסרטן הלא תקינים של החולה. בהמשך הופיעו הטיפול בטומור אינפילטרייטינג לימפוסייטס, עם או בלי IL-2, בעיקר במלנומה, עם הצלחות משמעותיות. אחר כך הופיעו הנוגדנים המונוקלונליים, כמו הריטוקסימה, הנוגדנים שקשורים לחומר כימותרפי, בי-ספציפיק אנטיבודי שאני אגע בהם רגע, הצ'קפוינט אינהיביטורס, ובעשור האחרון או פחות מכך זה הקארטי סל תרפי שנדבר עליו בפרוטרוט. אז מה למדנו מהשתלות הלבינים? אחד הדברים הכי חשובים שלמדנו, כשמסתכלים על שיעור הרילאקס בציר הזמן, בתלות במי התורם, כשלקחו תורם שנחשב על פניו אידיאלי בשלב הראשון שזה תורמים זהים, ראו ששיעור הרילאפס מאוד גבוה. לעומת זאת, כשלקחו ועשו השתלה מתורם
שהיה גרם להופעה של גרף versus host disease, בעיקר בצורה הכרונית שלו, שיעור הרילאפס מאוד נמוך. כלומר, שוב, כשיש תגובה אימונית נגד המקבל, אז גם תאי הגידול הם תחת שליטה, בקרה ולא מופיעים. לעומת זאת, כשיש זהות במערכת החיסונית, יש שיעור גבוה של הישנות הגידול. אנחנו גם יודעים, וזה גם תהליך שאנחנו עושים הרבה פעמים, זה גרף שמראה בעצם את התעתיקים של תאי B שאנחנו רואים בחולה עם BALL. ואתם רואים שלאחר השתלה, התעתיקים פתאום בשלב מסוים מתחילים לעלות, ואם אנחנו מתערבים ונותנים דונור לימפוסייט אינפיוז'ן, שזה דבר רוטיני שאנחנו עושים אצלנו במחלקה לחולים שאנחנו חוששים שהמחלה הולכת לחזור, הנה תראו את התגובה, איך יש ירידה יפה מאוד בתעתיקים והיעלמות המחלה. כלומר, תאי ה-T יש להם תפקיד מאוד משמעותי בהתפתחות או במניעה של חזרה של המחלה. אז במשך השנים חל איזשהו שיפט בתפיסה שלנו לגבי הטיפול באונקולוגיה, אם בהתחלה עשינו טרגטינג של הטומור, בעזרת כימותרפיה, בעזרת כימותרפיה במינון יותר גבוה, בעזרת נוגדנים וכדומה. בהמשך היה טרגטינג של ההוס עם וקסיניישן, עם מודולציה אימונית כמו מתן של אינבידומייד, כמו אימיון צ'ק פוינט בלוקייד, והיום אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות טרגט גם של ההוסט וגם של הטומור. איך זה נעשה? השתלות הלוגיניות, בייספסיפיק אנטיבודיז, קארטיסיל תרפי ועוד. אני רק אזכיר את הנוגדן הבית הבייספסיפיק, אנחנו משתמשים בו יותר ויותר היום. הרעיון מאחורי היצירה של הבית זה בעצם לקחת נוגדן, ליצור נוגדן חדש חימרי, שיש לו את החלק, מה שנראה פה ירוק, שמכוון כנגד תאי T, והחלק האדום שמכוון כנגד תא הסרטן, לקרב אותם ביחד, ואז לאפשר היכרות יותר צמודה, יותר טובה, ואנחנו באמת משתמשים בזה היום יותר ויותר ב-BALL, לימפומות וכדומה. אז בואו נעבור לנושא של Adaptive T-Cell Therapy, ויש לנו כמה סוגים של Adaptive T-Cell Therapy. הסוג הראשון, זה הטומור אינפילטרייטינג לימפוצייט, שאנחנו מוציאים את הלימפוציטים מתוך הגידול עצמו, מרבים אותם ומחזירים לחולה, אנחנו בעצם מניחים שאלה שיש לנו את אותם לימפוציטים שיש בגידול, הם אותם אלה שילחמו בגידול. האופציה השנייה היא לעשות תהליך שנקרא פרזיס, לעשות תאי T שהם מסתובבים בדם הפריפרי, את תאי ה-T האלה עושים להם אינדוקציה גנטית, להפוך אותם או לקארים או ל-TCR, ומחזירים לחולה. ואני אפרט רגע על התהליכים האלה, ואחר כך אנחנו נתרכז בקארטיסס. אז מה הטרגט הספציפי אם אנחנו רוצים להיות יעילים באימונותרפיה תאית? אנחנו צריכים שיהיה לנו טרגט שהוא ספציפי לגידול, ואנחנו לא נעשה שרינג של רקמות תקינות, אחרת אנחנו נפגע גם ברקמות נורמליות. אנחנו רוצים שהוא יהיה מבוטא בכמות רבה על גבי תאי הגידול, ואם הוא יהיה מבוטא ברמות כמות רבה, תאי ה-T יהיו הרבה יותר יעילים, ואנחנו רוצים שהוא יהיה יציב לאורך זמן, שהגידול לא יעלים אותו, כדי שהטרגט הזה יוכל לפעול על. אז בואו נזכיר רק במילה מה זה הטומור אינפילטרייטינג לימפוצייט, שהזכרתי אותו בשימוש בהרבה מהסולי טומור, אבל בעיקר משתמשים בו במלנומה, אז לוקחים את הגידול, מפיקים את תאי ה-T, מגדלים אותם, עושים להם אינקובציה עם אנטיגנים ספציפיים ורואים באיזה מקום יש תגובה משמעותית כנגד תאים שמכילים את אותם אנטיגנים, לוקחים את אותם בעיריות, מרבים את אותם תאים ומחזירים לחולה. הטיסל רצפטור אימיונותרפי זה תהליך טיפה שונה, שוב עושים, במקרה הזה עושים לו אקופורזיס, לוקחים את כל תאי התי שיש לנו בדם הפריפריה, מדגירים אותם כנגד האנטיגנים הספציפיים ורואים איפה יש תגובה. כשאנחנו רואים שיש תגובה, עושים קלונינג של הטיסל רצפטור הספציפי הזה, מכניסים אותו לוקטור ויראלי, מהנדסים את תא ה-T הזה עכשיו לבטא את הוקטור הספציפי שראינו, שהוא יודעים שהוא עובד נגד הגידול, מחדירים ועושים לתאים האלה פרוליפרציה, ומחזירים אותם לחולים. הייחודיות של הטיסל רצפטור, שהוא חייב לעבוד דרך מערכת ה-MHC, מערכת שמכירה ומערכת סיווג הרקמות. כדי לעשות את זה בצורה יותר אינטליגנטית, בין עם הטילים או בין עם ה-TCR, אפשר גם לקחת את הטומור, לבודד DNA, RNA, ולעשות להם whole exome sequencing וטרנסקריפטום, לבודד מה הם בעצם המשתנים או האנטיגנים שאליהם יגיב
שהטומור מייצג, לעשות לואודינג שלהם לתאים מציגי אנטיגן, לעשות קו-קלצ'רים שלהם עם תאי T של החולה, לראות למי התאי T האלה מגיבים, באיזה אנטיגן, וכשיש לנו תגובה טובה, את אותם תאים לעשות להם קלונינג או טילים, ולהחזיר תאים הרבה יותר ייעודיים לחולה. אתם מבינים שזה תהליך שהוא מאוד time-consuming, עולה הרבה כסף, והוא כרגע מחקרי בלבד. אז בואו נדבר על מה זה קאר טיסל. אז הקאר זה ראשי תיבות של קימריק, אנטיג'ן רצפטור, והכוונה היא בעיקר שאנחנו לוקחים את ה-AT, עושים להם מודיפיקציה גנטית, כך שהם יוכלו להכיר אנטיגנים ספציפיים על תאי המטרה, לגרום לשפעול ולפרוליפרציה, ולהביא בעצם להכחדה של הבידוד. ואני כבר אראה איך זה בדיוק נעשה. בעצם אנחנו מסתכלים על CAR-T כתרופה חיה, כלומר, תרופה שבגלל שהיא נשארת לאורך זמן, אנחנו קוראים לזה living drug. והם נוצרים כרגע לפחות מדמו של החולה עצמו, כלומר זה תאים אוטולוגיים. אז בואו נראה איך אנחנו יוצרים את זה. אז אם זה הטומור סל, הוא מציג את האנטיגנים, הוא מציג אותם למי? הוא יכול להציג אותם לתאי B שיצרו נוגדנים, והוא מציג אותם לתאי T שיגיבו נגדו דרך הטיסל רצפטור היהודי. והכימרת האנטיגן רצפטור הוא בעצם החלק של, אתם רואים פה הירוק של תא ה-T שגורם להפעלה של תא ה-T עם הראש של האימונוגלובולינים היהודיים לו. שוב, אתם יכולים לראות, זה המבנה של האימונוגלובולין, וזה המבנה של ה-T-cell רצפטור. ואם אנחנו מסתכלים מה, למה זה חשוב המבנה הזה, אז זה אזור שמכיר טוב בצורה מאוד מדויקת את האנטיגן, הוא מורכב גם מאזור חיבור, זה ממברנת התא, ופה זה התא T-cell, ויש לו קוסטימולטרי דומיין וסיגנלינג דומיין, כדי להפעיל ולשפר את התגובה החיסונית של תא ה-T. איך זה נעשה בפועל? אנחנו יוצרים קונסטרקט, במקרה הזה קונסטרקט שמכוון כנגד הסמן שנקרא CD19. את הקונסטרקט הזה אנחנו מכניסים דרך הרטרווירוס וקטור, לנטיווירוס וקטור, ויוצרים, מחגירים אותו לתאי T, עושים טרנסדוקציה ואינפקציה של תאי T, מרבים אותם ומחזירים אותם לחולה. אז בואו נראה בצורה קרטון איך שאנחנו רואים את זה. אנחנו רואים שיש לנו החדרה של ה-viral insertion, אנחנו רואים שיש ביטוי של ה-T-cell receptor, ה-T-cell receptor הזה מתקרב כרגע לתוך אתר המטרה, ויש לנו תגובה של תאי T שכרגע משחררים את הפרפורינים וגורמים להרס הגידול. אז מה ההבדל העקרוני בין הקארים ל-TCR? אז הקארים עובדים נגד אנטיגן שמוצג על פני ממברנת התא. הטיסל רצפטור עובדים על פני, מגיבים רק דרך ה-MHC, והם יכולים להגיב גם דרך לאינטרסלולר פפטיידס וגם לפפטידים שמוצגים על פני הממברנות. אבל בשני המקרים אנחנו רוצים שיהיה לנו CAR-T שהוא מכיר את המטרה, שהוא יכול לעשות פרוליפרציה עם ויבו ושהוא נשאר בתקופה ארוכה. ההבדל המהותי בין השניים כאמור, שהטיסל רצפטור יכול גם להגיב לאנטיגנים אינטרסלולריים שהקר לא יכול, הוא צריך הרבה פחות אפיטופים, אבל הבעיה שהוא עד של ה-restricted, כלומר אנחנו לא יכולים להשתמש בו בעד של אי שונים, זה צריך להיות ספציפי לגידול, הוא יותר טוב לסוליד טומור, בגלל שהוא מכיר גם הרבה מאוד אנטיגנים שלא מוצגים על פני הממברנה, בעוד שהקרתי הוא טוב בעיקר לממאירויות המטולוגיות, והנקודה העיקרית הוא היום היא שה-FDA הוא מאשר רק את הטיפול בקאר טיסל, עדיין אין אישור לטיסל רצפטור כלשהו. אז מבחינת מספר התהליכים שנעשו, אז עד 2019 היו 2,200 אירועים של קאר טיסל לחולים, במצד האירופאי של הגלובוס, ב-EBMT עד דצמבר 2020 מדווחים כ-1,250 החזרים של קאר טיסל. ואם אנחנו מסתכלים על האינדיקציות של באיזה מצבים נותנים קאר טיסל, אז שני שלישים בנון הודג'קין לימפומה, 20% ב-ALL, 5% במיילומה, ואם מסתכלים על קומרשל versus נון קומרשל, אז הרוב הוא קומרשל וכ-20% הוא כרגע במסגרת מחקרית. מה החולה עובר בתהליך? שוב, יש תהליך של אויקופורזיס,
יש תהליך של בידוד תאייתי של החולה, אנחנו בעצם עושים להם טרנספקציה, התאים האלה עוברים לתהליך של סגסוג ובדיקה של, על האיכות שלהם, נותנים לחולה חמותרפיה ראשונית ומחזירים לו את תאי הקארטיסל. אז יש לנו אבולוציה ממספר דורות של קארטיסל, הדור הראשון, שני ושלישי. הדור הראשון היה לנו רק את ה-CD3 כקוסטימולטורי, והוא לא אפשר פרסיסטם של הקארטיסל, ולכן הוסיפו לו אקטיבייטור נוספים כמו CD28 או 4-1BB, שאפשר גם פעילות יותר טובה וגם פרסיסטנס, והדור השלישי אני תכף אדבר עליו. אז יש פה גם נקודה ישראלית עם גאווה מאוד גדולה, כאשר ב-1989, בפרוסידינג של National Academy of Science, זליג אשחר, גידי גרוס, פרסמו בעצם את המודל הראשון של החימריק אנטיג'ן רצפטור, עם הייעוד שלו הספציפי למלחמה בסרטן. עכשיו, יש חשיבות מאוד גדולה לזה, למה הקארטיסל הזה הוא טוב במחלות הנוטולוגיות, ולאיזה טארגט אנחנו בוחרים. אז בואו נסתכל על CD19, CD19 הוא בעצם טארגט אידיאלי לקארטיס הזה. הוא בעצם חלבון שהוא מבוטא על ידי תאי B והפרקורזורים שלנו, אם אתם רואים את הריבוע הגדול, והיתרון הגדול שהוא לא מגיע, הוא לא מבוטא על ידי תאים המטופויטים, כלומר אם נכחיל את השורה הזאת ונשאר ללא B נוכל לחיות, כי אנחנו עדיין מערכת ההמטופויטית תמשיך להתפתח. ונקודה נוספת מאוד חשובה, שה-CD19 מבוטא על ידי רוב תאי ה-B, הוא מבוטא על הממאירויות עם תאי B, CLL, ALL, Diffuse Large Cell, Follicular, Mantle Cell Lymphoma. כלומר, יש לנו איזשהו סמן כללי שאפשר לעבוד נגדו, בלי שהוא יפריע לנו להתפתחות ולרקמות הנורמליות. הדבר הנוסף שהם בוחרים, איזה מחלה, אז אחת המחלות הראשונות שהתפיל אותן זה ה-BALL, ולמה? תסתכלו פה גם ב-ECOG study, שאנחנו היינו שותפים מרכזיים שלו, וגם ב-LALA study הצרפתי, מה הגורל של חולה שמחלתו נשנית או עמידה לטיפול ב-BALL? אז הפרוגנוזה של החולים האלה היא עגומה מאוד. ה-5 years overall survival שלהם הוא בסביבות 7-8% בלבד. ובאמת העבודה הראשונה פורסמה בילדים ומבוגרים צעירים עם BALL, והנה התוצאות של העבודה הזאת, ה-overall survival וה-event free survival שלהם, משמעותית הרבה יותר טוב מאשר אם אנחנו לא הערנו את הקארטיסל. האתר העיקרי או שנגדו אנחנו, או המחלה העיקרית שנגדה אנחנו מכוונים, זה לימפומה מסוג דיפיוז לארג' סל לימפומה, שזה הלימפומה השכיחה שלנו. ולמה אנחנו מכוונים אליה? אז התוצאות של המחקר שנקרא סקולר-1, שהוא מחקר רטרוספקטיבי שבדק מה בעצם האאוטקאם של חולים שהם רילאפס רפרקטורי. אז אותה קבוצת חולים שהם רפרקטורי לארג' סל לימפומה, ה-overall response שלהם, אם ממשיכים לטפל בהם, הוא רק 26%, רק 7% יגיעו להפוגה, וה-survival החציוני שלהם, אתם רואים פה, 6 חודשים. כלומר, יש לנו בהחלט unmet need שצריך לתת לו מענה. ובאמת המחקרים השונים שבדקו את זה, ה-Zoom-1, מתן CAR-T-cell ייעודי לחולים עם relapse refractory, diffuse large cell lymphoma, זה החוזה ההישרדות לעומת הסקולר-1. אז מקרה של חולה, היא לא חולה שלנו, היא חולה מהספרות שהוצגה, חולה בת 50 ומשהו, עם דיפיוז לארג' סל לימפומה, שקיבלה ארצ'ופ כמקובל, ואחר כך, וזאת המסת מחלה הענקית שיש לה, אתם רואים את זה פה בפט, לא הגיבה מספיק, קיבלה טיפולי הצלה שונים, לא הגיבה, ואז היא כאן קיבלה, כשיש לה עדיין מחלה פעילה, קיבלה את הקארטיסל הראשון שלה, זה היה בדצמבר 15, אתם רואים 3 חודשים אחר כך, אין זכר למחלה, אבל ביולי הופיע משהו חדש פה, איזשהו תהליך חדש, והחולה הזאת קיבלה שוב קארטיסל, אני מציינת, זה לא דבר שכיח, אבל זה מקרה מייצג, הגיעה להפוגה מלאה, והופנתה להשתלה מתורם.
אז המחקרים הראשונים האלה, הזום הוואן עם האקסיסל, הטיסאסל והליסוסל, בעצם יראו שלושתם מכוונים לדיפיוז לארג' סל לימפומה ולאתר CD19. אתם רואים שהתוצאות מאוד מאוד דומות בשלושת המחקרים האלה, מבחינת ה-overall survival ומבחינת ה-event-free survival. בארץ יש לנו את האקסיסל ואת הטיסאסל, הליזו עוד לא הגיע לפה. ובאמת התוצאות המאוד יפות של המחקרים האלה עם שיעורי הפוגה מאוד גבוהים הביאו ל-FDA approval די מהיר של התרופות האלה ולשימוש של התרופות. מה עוד, איזה עוד מחלות? אז מנטל סל לימפומה, שוב, מחלה של ביסל שהיא מחלה שמאוד קשה לטיפול בין כלל הלימפומות, וכשנתנו קארטי סל יהודי, שוב ל-CD19, עם קונסטרקט יהודי של שלהם, רואים שהתגובה, שיעורי ההפוגה המלאה מגיעים ל-67% וה-progression free survival מאוד מרשים. סך הכל גם זה מאושר FDA, לצערנו זה הוגש לסל השנה, אבל לא נכנס. עוד אתר מאוד חשוב למחלה, לטיפול בקארטיסל, זה האנטיגן שנקרא ה-BCMA, שמבוטא על פני תאי פלזמה ועל פני תאי מיילומה, הרבה יותר על תאי מיילומה מאשר על תאי פלזמה תקינים. הוא שייך לסופר פמילי של ה-TNF, והוא לא מתבטא על רקמות אחרות, יש לו תפקיד חשוב במטורציה של תאי B, ואנחנו יודעים שהוא מעלה את הגדילה של תאי מיילומה, הוא קשור לכמורזיסטנטיות לטיפול, ולסביבה האימונוסופרסיבית הלא טובה לנו של מח העצם, ואנחנו גם יודעים שהוא עולה כשיש לנו מעבר מ-M-GAS למיילומה, הביטוי שלו הולך ועולה. ומיילומה אתם כולכם יודעים שאנחנו, יש לנו היום הרבה יותר קווי טיפול, אבל עדיין זה מחלה חשוכת מרפא, ואם אנחנו מסתכלים על ה-overall response rate, אנחנו רואים שיש לנו 90% עם כמעט 50% הפוגה מלאה, ואלה תוצאות מדהימות. שוב, הבעיה העיקרית זה עדיין לא FDA approved מצד אחד, מצד שני אנחנו גם יודעים מבחינה קלינית שהמחלה במשך הזמן, המחלה נוטה לחזור די מהר, גם בעקבות הטיפול הזה, ויש צורך עוד בהחלטה איך משתמשים בתרופה הזאת. אז לאן פנינו בקארטיסל במחלות המטולוגיות? המחקרים הבאים הם בפוליקולר לימפומה, במנטל זון לימפומה, דואל קאר שאני אזכיר אותם, חולים עם CLL או SLL, ובמבוגרים עם רילאפס BALL. אז מה קורה בעצם ברגע שמחליטים לעשות טיפול בקארטיסל? אנחנו מאתרים את החולה המתאים, אנחנו בעצם מחליטים על איזה תכשיר הוא הולך, עושים לחולה אפרזיס, והנקודת זמן הזאת מאוד חשובה, לא לתת פה טיפולים שבעצם יפגעו לנו בתאי ה-T ולא נוכל לאסוף תאי T טובים. אנחנו שולחים את התאים האלה ליצור, אנחנו נותנים איזשהו bridging therapy כדי לשמור על החולה, ופה זה עניין מאוד חשוב, משום שלוקח זמן, פה מתואר 3 שבועות, אבל זה בהחלט יכול להגיע ל5 ו6 שבועות ייצור של התאים עד שהם חוזרים לחולה. once התאים האלה חוזרים, החולה נכנס לאשפוז, אנחנו עושים lymphodepletion כדי בעצם לייצר סביבה שמאפשרת גדילה טובה של תאי ה-T, נותנים את הקארטיסל באינפיוז'ן, ויש לנו תגובה, צפויה לנו תגובה של קארטיסל אקספנשן, ובתקופה הזאת יש לנו תופעות לוואי, שהם ה-CRS, ה-Cytokine Release Syndrome, וה-Neurotoxicity, ויש זיהומים ועוד סיבוכים דומים. אז למה יש לנו את התופעות של ה-Cytokine Release וה-Neurotoxicity? אז יש לנו פה, אם תסתכלו על מה שלנו בריבוע אדום, יש לנו בעצם שפעול מאוד גדול של המערכת של הטיסלס ושל המערכת של המקרופאז'ים עם הפרשה של IL-6 ו-IL-1 שגורמים בעצם לערעור של כל המערכת, אז ה-IL-1 בעיקר אחראי על הנוירוטוקסיסיטי, הוא מתבטא בדליריום, אפזיה, סיז'רס, יכול להיות בצקת מוחי ודימום מוחי, ומבחינה של ה-CRS אז זה יכול לעשות טכיקרדיה, היפוטנשן, גודש ריאתי, היפוקסמיה, קפילרי ליק, וזו התמונה שאנחנו רואים בחולה עם ההתפתחות של התופעות.
עכשיו, זה תהליך שהוא בעצם תלוי בקונסטרקט. לא כולם זה קורה, זה, כשאנחנו מדברים על ממה אנחנו חוששים, אנחנו מדברים על ה-CRS, אתם רואים שיש הבדלים בין התכשירים השונים, אבל מה שחשוב זה אולי הגרייד 3, שהם יכולים להיות בשיעורים משתנים בהתאם לאוכלוסייה, אז ב-BALL יש יותר מאשר בלימפומה, והנורוטוקסיסיות הוא די דומה בין התכשירים השונים, פרט לתכשיר של המנטרסט שיש לו שיעור יותר גבוה. אז איך אנחנו מטפלים בכל התופעות הלוואי? אז יש לנו גריידינג סקייל מסודר שאנחנו נותנים, אם זה גרייד 1, סיפורטיב קר, אם זה CRS גרייד 2 ויותר, נותנים טוסוליזומב, ואם צריך גם ICU וקריטיקל קר. מבחינת הנוירוטוקסיסיות, אנחנו נותנים בדרך כלל סיפורטיב קר, אבל אם זה מתקדם, חייבים לתת סטרואידים שחודרים CNS, והנקודה החשובה היא שהתהליכים האלה מבוקרים יום-יום, אנחנו עושים לכל חולה 3 פעמים ביום הערכה של ה-CRS ושל ה-Neurotoxicity Profile שלו, ורואים אם הוא מתקדם. Once הוא מתקדם, אנחנו מתערבים מהר, והרעיון הוא לתת טיפול קצר ומהיר, ולהפסיק די מהר, כדי שלא תהיה פגיעה בהתפתחות של תאי ה-T שאותה נכנסנו לחולה. יש לנו עוד טוקסיסיות נוספות, יכול להיות ציטופניה שיכולה להימשך חודשים, יכול להיות מקרופאז' אקטיבייטינג סינדרום, ממש HLH, ויכול להיות דיכוי חיסוני שמצריך גם מתן אנטי מיקרוביאל פרופילקסיס לטווח ארוך, בדרך כלל שנה, ואם צריך גם יש זיהומים חוזרים, נותנים IVIG אחת לחודש. אז בואו נראה ברמב"ם איפה אנחנו עומדים. אז הוקם הצוות של הקאר טיסלס, אני אראה לכם אותו עוד מעט, קיבלנו אישורים של משרד הבריאות אחרי הרבה מאוד בדיקות שנעשו פה ואישורים, זה הגיע בקיץ האחרון, ועשינו גם מבדקים, כל חברה שמייצרת קארטי, אתה לא נותנת לך אישור להפעיל אותם, אלא אם כן עברת את המבדקים הייחודיים שלה וקיבלת את האישור הסופי. אז שוב, אחרי שאיתרנו את החולה ועשינו את הפרזיס, התאים האלה בעצם מוקפאים או נוסעים טריים לחול, שם הם עוברים את המניפקצ'רים סייט שלהם, הם עוברים חזרה הטסה לארץ והם מגיעים אליהם. אז זה הצוות של הפרזיס בראשותו של פרופסור דן, שמקבל את המנה לידה, והמנה הזאת נבדקת מאוד בקפדנות לראות שהיא מתאימה לחולה, ואז או שהיא נוסעת טריה כמו שהיא בחול, או שהיא נכנסת לעיבוד על ידי צוות מעבדת תאים בראשותה של דוקטור קאץ, בחדר הנקי לתהליך של הקפאה, ואז יש את הנסיעה של התאים, יצור שלהם, בדיקה לראות שהם מתאימים מבחינת קריטריוני שחרור, גם מבחינת כמות וגם מבחינת זיהומים, והתוצר חוזר לסייט. וואנס התוצר חוזר לסייט, יש לנו את ההפשרה של התאים האלה במעבדה, והעירוי שלהם למיטת החולה. אז מה היתרונות של טיפול בקאר טיסל? אנחנו יודעים שאנחנו נותנים את זה עירוי אחד, אנחנו יודעים שזה תהליך שהוא HLA independent, ולכן זה בעצם קאר טי שהוא אוניברסלי במידה מסוימת. אנחנו יודעים שהטארגט אנטיגן יכולים להיות מסוגים שונים, וזה מאפשר לנו יצירה של קאר טיסל שונים. אנחנו יודעים שיש לנו יצירה של tumor specific T-cells, שיכולים לעשות פוליפרציה ולהישאר בגוף של המקבל, והסיכון להופעה של graft versus host disease הוא נמוך. בכל זאת יש לזה מגבלות, חלק מהתאים כמו שהזכרתי הם תאים שהם באקזושטן או שיש T-cell ציטופניה קשה בגלל טיפולים קודמים ואנחנו לא מצליחים לגדל את זה, זה זמן יחסית ארוך לחולה שמחלתו מתקדמת כמו ALL, או לימפומה אגרסיבית, אז הזמן הזה של הקולקשן ומניפקצ'רינג הוא יותר מדי ארוך. יש לנו טוקסיסיטי פרופייל, כמו שהזכרתי, העלות היא משמעותית מאוד על מערכת הבריאות, יכול להיות עיבוד של הטארגט אנטיגן, ואנחנו עוד לא יודעים מה האפליקציה לגבי סוליד טומו. אז יש לנו כל מיני שיטות שאני אראה, אם אנחנו רוצים בעצם לעבוד במערכת, אם אנחנו יודעים שהתפתח תגובה ציטוטוקסית, או סייטוקין ריליס סינדרום, או פגיעה נוירולוגית משמעותית, אפשר להחדיר לקונסטרקט פרוטיאז, וואנס מתפתחת תגובה לא רצויה, אפשר לתת לחולה פרוטיאז אינהיביטור, שבעצם עושה דלישן של כל הקונסטרקט, והתהליך מפסיק.
אם החולה מאבד, או הטומור שלו מאבד את ה-CD19, שזה מה שגידולים לפעמים נוטים לעשות כדי לחמוק ממערכת החיסון, אפשר לתת דואל קאר שפועל נגד CD20 ונגד CD19, כך שבכל מקרה יהיה לנו תגובה איזושהי לאחד משני האנטיגנים. אפשר גם ליצור קאר טיסל עם reduced toxicity, למשל להכניס IL רצפטור אגוניסט, או לבטל את היצירה של ה-GM-CSF, להוריד את הנוירוטוקסיסיטי. ואם אנחנו מסתכלים על סך הכל ההתפתחות של קאר טיסל, אם התחלנו בפולקסווגן, אנחנו מגיעים היום לקאר טי, מה שנקרא התחמושת הרצינית שלנו, שיש להם גם ציטוקינים שעוזרים לטיפול ושמשרים תגובה שטובה להמשך הקאר טיסל. אז אני אגיד רק מילה על קאר טיסל אלוגנאים, שזה שאיפה שעובדים עליה בהרבה מאוד רקמות, בהרבה מאוד מעבדות. אנחנו יודעים שזה מוצר מדף שיכול להיות, ואז אנחנו בעצם מקצרים את כל זמן ההמתנה. זה לא ספציפי לחולה, ואני אסביר תכף למה, מה שמוריד את העלויות שלו. אנחנו משתמשים בתאי T בריאים, מתורם בריא, ככה כשאין לנו את הבעיה של תאי T שהם exhausted, ואנחנו יכולים לאסוף כמות גדולה מאוד של התאים. אז איך אנחנו עושים את זה? לוקחים את ה-AT מבן אדם בריא, יוצרים את הוקטור, ובתוך הוקטור האלה אנחנו עושים ג'ין אדיטינג, להרוס את כל התאים מציגי את ה-MHC או את ה-HLA. וזאת המטרה שלנו, שיהיה לנו קאר טיסל אידיאלי, שאותו מחדירים לחולה. עדיין לא בשימוש. מה קורה בסוליד טומור? בסוליד טומור יש הרבה מאוד בעיות עם הקאר טיסלס, יש לנו, אנחנו יודעים שיש לנו עיבוד של אנטיגנים או נאו-אנטיגנים שלא מיוצגים טוב. אנחנו יודעים שהאנדוטל מפריש את הפועל לעשות fast ligand להרוס את תאי ה-T האלה. יש לנו את האקסטרה סלולר מטריקס שמפריד בין הגידול לבין תאי ה-T שמונע מהם לחדור, ואין לנו את הגרדיאנט של הציטוקינים שאנחנו רוצים. ויש שום הנדסה גנטית, בשיטות של הנדסה גנטית אפשר להחדיר חמוקיין רצפטור לאפשר נדידה יותר טובה של הטיסל, אפשר להחדיר למשל את פרנז שהורס את האקסטרה צלולה מטריקס, אפשר להוסיף ציטוקינים שעושים מודולציה של המיליה של הטומור מייקרו אנביירומנט, לשפר את התגובה האנטי טומורלית. ולאן הפנים של הטיפול הזה בעתיד? אנחנו יודעים שיש היום אפליקציות חדשות, למשל בזיהומים, בעיקר ב-HIV ובהפטייטיס B, גם אם יש טיפול שמונע רפליקציה, אין הבראה, והדרך היחידה אולי לגרום להבראה, היא לעשות קארטי ייעודיים לשתי האוכלוסיות האלה, גם ל-CMV עמיד לטיפול, וגם לאספרגילוס. מחלות אוטואימוניות זה קאר מאוד מעניין בפני עצמו, אפשר להרוס באופן לא סלקטיבי את תאי ה-B, אפשר להשתמש בקארטי שהוא מכוון כנגד אנטיגן יהודי על פני התאים המציגי אנטיגן של המחלה האוטואימונית, או אפשר להשתמש בקארטי שהם טי רגולטורי סל, שהם מעכבים תאים אפקטוריים בגוף, והם מונעים את התגובה כנגד רקמות החולה. וכל הדברים האלה במחקר, והשימוש האחרון שהוא כרגע בניסיונות זה בהשתלות למיניהם, השתלות של איברים סולידיים והשתלות מח עצם, כשבהשתלות מח עצם הכוונה לעשות המיליורציה של הגרף versus host disease בשימוש באותם קאר טיסל. אם נסתכל על המפה בעולם, אז אתם רואים שמחקרים פאזה ראשונה, שנייה ושלישית, אז זה המצב בסין, זה המצב בארצות הברית ובארצות אחרות. אם מסתכלים איפה הקאר טיסל לסוליד טומור, מה האנטיגן המטרה, אז בעיקר זה מאק-1 ומזוטלין ו-GD2, כאשר במחלות המטולוגיות בעיקר CD19, BCMA ואדומים מהם, כמו שהזכרנו. ואיפה אנחנו בעצם, מה הארצות שמייצרות את זה, אז הרוב כמובן ארצות הברית, סין המובילה וארצות אחרות. ואם מסתכלים מה המשערכים או מה המעריכים שיהיה השוק של הקאר טיסל, אז אם זה ב-2020, אז ב-2027, שזה ממש מעבר לפינה, זה השוק המוערך של השימוש בקאר טיסל. יש לנו עדיין הרבה מאוד שאלות שנשארו, מה האפיקסי והסייפטי, האם אנחנו צריכים אחר כך השתלה,
מה ההבדלים בקונסטרקטים השונים ובצורות ההפקה, מה המינון של הקארטי שרוצים לתת, מתי רוצים לתת את זה, היום אנחנו נותנים את זה במצבים מאוד מתקדמים, אולי צריך להקדים, איך מתמודדים עם העומס הכלכלי, כל ייצור של כזה קונסטרקט הוא כמעט חצי מיליון דולר, אז עומס על מערכת הבריאות הוא מאוד גדול, ואיך אנחנו עוברים מעבר לשלב של ה-B-Cells, לסוליד טומור ולגידולים אחרים. אז זה הצוות של ה-CAR-T cell ברמב"ם, הצוות של הרופאים בהמטולוגיה, צוות הרופאים בילדים, צוות פרזיס ומעבדת תאים, צוות בית המרקחת, ויש לנו גם יועצים נוירולוגיים וטיפול נמרץ שהם צמודים אלינו, עברו את ההכשרות יחד איתנו, והתפקיד המאוד חשוב של האחיות ומתאמות ההשתלה בהובלה של ליאת שרון. וכמובן זה כל צוות המכון שלנו שלא הזכרתי אותו פה, אבל הם כולם תומכים, מובילים ושותפים לתהליך הזה. אז תודה רבה על ההקשבה ואני אשמח לקבל שאלות אם יש.